ועכשיו אנחנו למשהו נפלא, נפלא. אנחנו יכולים לשמוע את קצת מוזיקה לפני זה של ריקי גל, או שאנחנו ישר עוברים לכתבה, שאני אבין אם תומר צוברי הכין לנו תמיר, את ה... תמיר. אז בואו, תשמיע לנו קצת. לנו בוא נשמע. שלום דודי. שלום, מה שלומכם? דודי פטימה ממעריב, מוסף סוף שבוע. אתה מביא לנו את נערת הרוק הנצחית. ריקי גל, כן, איזו זמרת. ענקית, ענקית. בת כמה גיל ריקי גל, דודי? לא מגלים גיל של לידי. היא בת 60 ו... כן. לא, למה, היא מסתירה את זה? אני לא חושב, אני דווקא חושב. לא יודע, אני אגיד לך, פעם מישהו אמר לי, אסור לך להגיד גיל של נשים, אבל כל פעם הייתי אומר, ברעיונות, ואמר לי, תסתום את הפה, אל תגיד עד כמה... אוקיי, אבל ריקי גלי באמת עשרות שנים כבר איתנו, היא... כולם מכירים בה. והיא עדיין נערת רוק, עדיין, לא יעזור. היא תישאר לעולם נערת רוק, זה מה שהיא, איזה, אתה פגשת אותה, נכון? פגשתי אותה, כן. ואיך היא היום, כמו פעם? כמו פעם בדיוק, גם בהופעות שלה היא כמו פעם, ועכשיו היא גם מופיעה בפלשדנס, אם אני טועה. וכן, היא אחת מזמרות הסול והבלוז, והנשמות הגדולות בישראל, אתה יודע, לצד רותי נבון כאלה, והיא למעשה עשתה את המעבר לרוק בשלב מאוחר יותר. היא החלה בהתחלה, היה לה צמד, לא יודע אם אתם זוכרים, עם שלמה ארצי, בתחילת אמצע שנות ה-60 ככה, ואחרי זה להקת חיל הים, שזה משהו שונה לגמרי מרוק אנד רול. ואז לאט לאט היא התחילה לגלות את המשיכה שלה לבלוז ולסול, ובזכות המפגש שמעתי קספי, שהוא הפיק לה את האלבום הראשון שעל זה עוסק את הכתבה, זה הגיע לנקודת רתיחה. זה היה אחד מהאלבומים אולי הכי משפיעים פה בישראל. שיר אחד אפילו אצלנו בכל ישראל בגלגול הקודם שלנו אסרו להשמיע את השיר נערת רוק, שכולל בתוכו באמת גם היום זה נחשב, זה נחשב לביטויים מאוד מאוד גרפיים ונועזים. זה אחד הדברים שאני אף פעם לא יכולה לא בעידן של דודו פרוק, אתה יודע. אני לא מבינה איך אפשר לאסור על השמעת שיר שאין בו כדי ליצור מרד של ממש נגד המדינה. כל שיר אחר, ויהיה פרובוקטיבי ככל שיהיה, אני זוכרת שבזמנו יצא אריק איינשטיין עם הנביא יחזקאל, ואסרו להשמיע אותו. כי אז אותו היו דבר, ימים אחרים, צנזרו. ריקי גל עם נערת הרוק, לא מבינה את זה. טוב שהשתנו הימים. אז מה אתה למד מריקי גל היום? מה ללמד מריקי גל היום? ריקי גל של היום נשמעת יותר מגובשת, יותר בעלת תובנות. למעשה בשיחה איתה אני שמתי לב שאין לה שום... אתם יודעים, לפעמים שאתה מדבר עם אמנים ותיקים, אז יש להם חרטות, ואולי פה הייתי צריכה לעשות אחרת, וזה, אין לה שום חרטות. ונראה שמה ששיחק למזלה זה היה הקול שלה, והיה גם הגורל, כי אם מתי קספי רצה בהתחלה את גידי גוב כ... מחפש זמר שישיר את השירים, זמר. הוא חשב על גידי גוב, ופתאום איכשהו הגורל רצה שזה שייך לריקי גל. זה לא גורל, שאלו אותו, למה לא תבדוק את ריקי גל? חשבנו שהיא זמרת אדירה, ושהיא מתפספסת בלי אלבום משלה. ואני יכול להגיד לכם... ושימו לב שהיא לית בלומר, היא הייתה בת 30 ומשהו, והוציאה את האלבום מכוער. אז זהו, כי היא אומרת לך ברעיון שהיא מרגישה כמו ילדה ללא גיל, אנשים לא מאמינים שהיא בת 69, והאמת שגם אני לא מאמין שהיא בת 69. נכון, על הבמה, וכשאתה שומע את השארה, גם היום, אתה לא מרגיש שאלת חמישי בת 69, מקסימום 40. אני מוכרחה להגיד דברים, אתה שואל אותה, הריגוש עדיין אותו ריגוש, והיא אומרת לך יותר מכך. אלו שירים ששזורים בנשמתי, ואת אדם נוסטלגי, אתה שואל אותה, ואז היא אומרת לך, אני נהנית מהזיכרונות הטובים שהיו לי, והיו לי הרבה, אבל לא תראה אותי, שמה דיסקים ושומעת ונזכרת, איך פעם היה יותר טוב אני, לא אדם כזה. נפלא, נכון, לא נפגד בכלל. יופי. תודה רבה לך, דודי פטימה. תודה לכם. תודה רבה. מוסף סוף השבוע של מעריב, ואנחנו לקראת סיום.